ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקייס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם וברוכים השבים, ובחלק הזה אנחנו סוף סוף נתקין את האקספרס. זה לא, לא בדיוק האקספרס כמו שבעונה 11 שאני אומר לכם אותו ממש מאפס, אלא זה משהו שנקרא אקספרג'נרטור, ששם זה יסביר לכם בעצם איך הפרמוק הזה שנקרא אקספרג'נוט ג'י אס עובד. אבל לפני זה אני רק רוצה להזכיר לכם למה בכלל היינו צריכים את האקספרס מלכתחילה? אז אני זוכר לכם, אני מזכיר לכם שבדיוק בסוף השיעור הקודם הראיתי לכם עם השרת שבאינו בזכות ה-HTTP שנתקענו כבר בבעיה, מה הייתה הבעיה? שלמפעיל את השרת, בואו נפעיל אותו, נעשה run and debug שכרגע עובד על שלושת כמובן, node.js. מי שרוצה את הקובץ אז כמובן למטה בפרימיום יש לכם שירות להוריד ועכשיו אני ארצה בעצם להראות לכם את הבעיה שנתקלנו בה, אני מזכיר לכם שאנחנו עובדים על פורט uh, 3000 ואם אנחנו ניכנס ללא קלות 3000 רגיל, אנחנו נקבל פג'נוט פאונד. עכשיו, אם uh, ננסה להפעיל את אחד הקבצים שקיימים לנו כבר במערכת, כמו נגיד סאמר html או ווינטר html, אז אנחנו נראה שהוא ידע להריץ אותם, כי הם באמת הם כבצי html, ואמרתי לו כאן uh, שיריץ את הכבצי txt html, שזה הסוג. טיפוס של המידע שהולך להריץ אבל אז מה נוצר את הבעיה? שאם אני אנסה עכשיו להפעיל את ה-SQL-JPG שיש בפאבליק כי אני מסליח שכאן הגדרנו שזה יהיה לפי הפאבליק שימו לב שבמקום לקבל את התמונה אני מקבל את הקוד של איך שהיא בנויה ויכנתי לפתור את זה כמובן אם הייתי הופך את זה כאן ל-Image-JPG אבל אז זה היה כבר דורש המון תנאים כי אז אני צריך לבדוק את הסיומת של הקובץ ואז להגיד לו מה ה-content type ואני מזכיר לכם שיש גם עשרות סיומות, אם זה תמונות, קבצי וידאו ועוד, שיש ברחבי הרשת, שאני צריך להגדיר. וכבר אתם יכולים לראות שרק על הדבר הזה יכול להיות שהייתי צריך לבזבז איזה אלפי שורות קוד. שלא נדבר על זה שגם בהמשך אתם תראו שאנחנו נרצה להגיש את הנגיד מידע כ-JSON או לדבר עם איזה דאטאבייס וכולי, ואנחנו בבעיה אם אנחנו נתחיל עם Node.js ערום במרכאות, ונעשה לעשות את הכל בעצמנו. ולכן נוצר הפרמורק הזה שנקרא אקספרס, שמי שמגיע מ-PHP דרך אגב זה דומה ללאראבל, שבעצם נותן לי את כל הכלים הללו כבר מוכנים. ועכשיו הגיע הזמן להבין איך אנחנו מתקינים את האקספרס הזה ואיך אנחנו מתחילים לעבוד איתו. אוקיי, אז פתחתי לעצמי אה, תיקייה, אתם יכולים איפשהו במחשב שלכם לפתוח תיקייה, קראתי לה אקספרס אחד, אתם יכולים לקרוא לו איך שאתם רוצים, ואנחנו עוד איך ה-CMD, אני מזכיר לכם אני לוחץ כאן למעלה וכותב CMD, לוחץ Enter. אני הולך לתת את הפקודה הבאה, עכשיו שימו לב, זו פקודה קצת מעניינת, כי זה לא קשור, זה לא בדיוק ה-NPM, זה מה שנקרא NPX. גם לכתוב NPX מ-V ולראות את הגרסה שיש לכם. שימו לב, NPM הרי זה Node Package Manager, NPX זה Node Package Executive, כלומר של ביצוע, ואני בעצם יכול גם להתקין תוכנו דרך ה-NPX, הוא גם כן מגיע יחד עם ה-Node. וכמו שאמרתי לכם, אני הולך להתקין בהתחלה גרסה מלאה של האקספרס. Uh, בהמשך אתם תראו שאנחנו נתחיל מ-0, זה דווקא בונה 11, אבל כדי שיהיה לי קל להסביר לכם את האקספרס ההתחלתי, אני אצור את הגרסה הזאת, ואני מניח שאני uh, לאט לאט אאסביר לכם uh, מה קורה כאן. אז זה צריך לכתוב בדיוק, אקספרס, מקף ג'נרטור, רווח מינוס, מינוס מינוס hbs, בהמשך תבינו מה זה hbs הזה, זה אומר הסוג קבצים של התצוגה שאנחנו נעבוד איתם, שיותר דומים ל-HTML, כי הברירת מחדל זה j, שיותר מזכיר פייתון, אני לוחץ סנטר, ומה שיקרה, הוא יכין לנו בתיקייה עכשיו של אקספרס 1, שהייתה ריקה לחלוטין לפני רגע. Uh, תורם קבצים מוכנים להכנה, כולל ה ג'ייסון שלהם, אבל הוא לא יתקין עדיין את ה-node-modules. Uh, אוקיי, okay, ב ג'ייסון יש שם כל מיני uh, packaging שאפשר להסתכל עליהם, אתם יכולים לראות כאן dependencies של uh, דברים שהוא צריך uh, להתקין, אז כדי שהוא יבצע את הפעולה אנחנו צריכים לתת את הפקודה. npm install והוא יתקין את כל המודולים שהפאקג'ים הללו דורשים בשביל שהם יעבדו, אז אני כותב npm install ייקח איזה דקה וכשהוא סיים אתם תראו איזה משהו כזה עכשיו בואו תסגרו את כל ה סטודיו שיש לכם מאחורה ובואו נפתח את הפרויקט הזה אה, שאנחנו כבר נמצאים כאן אז אני כותב קוד רווח נקודה, מזכיר לכם זה יפתח את ה-TK בדיוק בפרויקט ב סטודיו. אם אתם מסתבכים תמיד כמובן אפשר לעשות פייל open folder אם אתם מסתבכים עם זה. בואו נלך ל-up.js, עוד מעט בדיוק אני אסביר לכם מה קורה כאן, אבל אני רק רוצה קודם כל להריץ כדי שתראו שזה בכלל עובד, אוקיי, אחרי שהדכנו את ה-exprer-generator ועשינו npm install, אז בדיוק כמו שאני מפעיל את הקובץ שלי, אני הולך אה, ל-run and d לוחץ run and d בוחר node.js, הוא מריץ לי אותו, ושעכשיו נלך ל כאלו 3000 חבר'ה, נקודותיים שלושת אלפים, אתם תראו שכתוב לכם אקספרס, Welcome to express אם זה עובד, אחרי שרסתם את השרת. עכשיו, תמיד יש את השאלה, איך זה הגיע למצב הזה? אז עכשיו אני אעבור צעד צעד, אני כבר אומר, אני לא אציג את כל המודולים שהוא משתמש בהם, כי חלק מהם לא רלוונטיים, אולי אני קצת אדבר עליהם, אבל אני לא אכנס אליהם יותר מדי לעומק, אבל אני אראה לכם שלב שלב, מ-0, איך הוא הגיע למצב הזה שכתוב לנו כאן אקספרס, Welcome to express. אז נתחיל מההתחלה. אני מזכיר לכם שאנחנו הולכים לדיבאג ולוחצים run and debug, ודרך אגב כדי לעצור אותו אני מזכיר לכם אני לוחץ כאן על ריבוע אדום, בוא נגיד שאני רוצה להפעיל אותו שוב. אני יודע שהוא הפסיק גם לפי זה שפתאום נהיה כאן אה, בסטטוס בר אה, צבע כחול. אני לוחץ עליו שוב run and debug, not gs, הוא נהיה כתום. אני מזכיר לכם שאתם עושים את הדבר הזה, זה כמו שבטרמינל אה, או ב-CMD תכתבו npm start. אוקיי? זה בעצם אותו תהליך בדיוק, אם הייתי עושה ככה או ככה. עכשיו, npm start, כמו שאמרתי, הולך בעצם לפאקד ג'ייסון ומסתכל על הסקריפט ומנסה להבין מה הוא צריך לעשות. אז שימו לב מה הוא אומר לו בסקריפט כאן. הוא אומר לו, אם אני לא כותב npm start, שיפעיל לי את node uh, בתיקייה שאנחנו נמצאים בה, בתוך תיקיית בין. את הקובץ שנקרא www, שימו לב שאני לא יודע משום מה למה הוא קורא ל-www בלי נקודה.js, שאקספור ג'נרטור מותקן, אבל זה לא כזה משנה, זה בעצם בסופו של דבר קובץ JavaScript, אתם רואים גם בסוף אפשר לסטודו מזה שזה JavaScript, ובעצם זה הקובץ הראשון שמופעל מכאן. שימו לב כבר שהוא משתמש באפ, עכשיו עוד משהו מוזר, אתם תראו שהוא משתמש כאן בVARIA במקום בקונסטולט. אז אם אתם רוצים להפוך את כל הווארים במהירות לקונסט, אפשר לחוץ לסמן את הוואר הראשון, לחוץ קונטרול F2 ולכתוב קונסט. בעצם כל קובץ מתקלים שכתוב וואר, אתם יכולים ככה להפוך אותו לקונסט. אז שם תיק קונסט אפ שוויר קווייר אפ, ואם נסתכל שנייה אחת על הקובץ אפ, אתם רואים, הוא הולך תקיעה אחורה, וזה בעצם הקובץ הזה, האפ בעצם מייצג את האקספרס. שכרגע זה לא אומר לכם יותר מדי, אבל אנחנו ניכנס יותר לעומק, אבל תזכרו שהאפ מייצג את האקספרס, אוקיי? אז אם אני חוזר ל-www, אחרי שהבנתי שיש לי כאן את האפ, שזה מגיע מ יש לי כאן את הדיבאג שעושה כל מיני דיבאגינים מיוחדים של האקספרס ג'נרטור, בהמשך נבין למה אני מתכוון, אש איטיפי, שאנחנו מכירים אותו חבר'ה, שזה בעצם אומר, זה בעצם מודול שיודע להפיל שרת וראינו אותו, אוקיי? ואתם יכולים לראות כאן, זה באמת שהוא עשה קריאת סרבר. עכשיו שימו לו משהו מעניין שהוא ע לא אלא הוא מנסה לבדוק אם לשרת יש איזה פורט שהוא נותן לו. מה הכוונה? שנעלה בהמשך את הפרויקט שלנו לשרת אמיתי, כמו גוגל גלאוץ, או אמזון, או אירוקו, לכל אחד מהשרתים האלה יש את הפורט שלו, זה לא דווקא שלושת אלפים. אז הוא בודק אם יש את הפורט שלו. אם לא, אם אני עובד כרגע עם ה אז הוא נותן את השלושת אלפים כבירת מחדל. לאחר מכן הוא מגדיר באפ, שאת האקספרס מזכיר לכם, שהפורט זה פורט, זה משהו שהוא חשוב להגדיר אותו שם גם כן. הוא הולך לסרבר, עושה קרי� ואחר כך אומר גם לסרבר עצמו להאזין לפורט. שימו לב, גם באקספרס הוא אומר לו שזה הפורט, וגם לסרבר הוא אומר להאזין לפורט הזה שכתוב, במקרה שלנו זה שלושת אלפים. וכבר אני אומר לכם, בקובץ הזה כל השאר זה כל מיני דברים שקשורים לארורים, פחות קריטי לי כרגע, כי גם ככה שנגיע לאקספרס האמיתי בעונה 11, אנחנו פחות נתעסק עם זה. עכשיו, משהו חשוב להבין, הקובץ הזה של ה-www, האמת לא תיגעו בו, אולי חוץ משנות את הפורט. לפעמים תעבדו נגיד מול React, שהוא גם כן פורט 3000, אז כאן תוכלו לשנות אותו לפורט אחר, כך שלא יהיה לכם התנגשות בין שתי פרויקטים שאתם עובדים מולם. ועברתי לקובץ Up.js, שזה קובץ שאנחנו נעבוד איתו די הרבה עכשיו. ואני כבר אומר לכם, בגלל שזה כבר ארוך, אז שיעור הבא אני אסביר לכם, בסטון הבא אני אסביר לכם בדיוק מה קורה כאן. אני רק אתן לכם איזה שהוא ספוילר קטן, שימו לב שבאינדקס hbs, אם אני אכתוב כאן נגיד Welcome to title coco, ואני אשמור ועשה רפרש, אתם תראו שהוא יכתוב לי Welcome to express coco, אוקיי? אז אתם רואים שכבר ה hbs זה התצוגה, ויש כאן עוד קובץ שנקרא בראוץ של אינדקס js, שאפשר לשנות שם, נגיד נכתוב mankey, ואתם תראו שעם הסר רפרש עכשיו, אחרי שעשיתי שמירה, שיהיה כתוב לי mankey במקום. אז כל זאת ועוד איך זה קורה ואיך זה בדיוק עובד, אני אדבר על זה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים אה, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.